יש שומעים. יש כמה כתמים ו... כי בצד השני. הם פה בפנים, יש לי כמה כתמים. שרבול וככב. אני חושבת שאם מפרקים את זה, אז אפשר לראות חלקים ממנה בהרבה מאוד יוצרות. כל הקליפ של נועה קירל שמדבר על המזרחיות אל מול המערביות, ומצד שני נטע ברזילאי ששמה דגש על מעצבים ישראלים ויצירה מקומית. הצמדה של שתי שמלות שונות כדי ליצור פריט אחד. אפשר לראות שיש כאן גם לא מעט טיפורים בלא כן. מעט צבעים של חוטים שונים. היא נתפרה מה... נראה כמו משי טף, סטן, סטן סגול, ועליה נוספו כל האיתורים. יש לה כל מיני סמלות עם כל מיני סגנונות, ואני חושבת שיש גם בסופו של דבר איזושהי התפתחות. באיזשהו שלב היא מבינה שהכוח שלה עומד דווקא מתוך זה שהיא לא מגיעה מהאליטה האשכנזית השולטת של ישראל של אותה תקופה, והיא מרשה לעצמה להשתמש בשורשים שלה בצורה שלא היו מקור לגאווה לפניה ברמה הזאת.